ישראל, אתה זוכר את הפרויקט הגדול של חיילי המילואים שלנו? יעקב, שתדע לך שכל הכבוד לך, אני באמת, אני לא הרבה, בוא, אתה יודע, את הערכה הגדולה במרכאות שיש לי אליך. מה, אין לך הערכה אליי? לא, יש, אתה יודע, צריך לחזק אותה. אבל, הפעם, הפרויקט הזה... אתה יודע מה היפה? היפה שאתה יכול להעמיד את ההשקפה החרדית על צה"ל, על גיוס חרדים ועל זה, ומצד שני, תוך כדי להרים פרויקט אדיר למען החיילים. כן, קשר, החיילים, בדיוק, זה משלים אחד את השני, והחיילים הקדושים שומרים עלינו, וזה, אני לא מסתייחס פה עכשיו למנגנון שנקרא כך, או לממסד הזה. נכון, אז תקשיב, בשבוע שעבר אלינו פה עסק, אני רק מזכיר למאזינים את הפרויקט המיוחד של רדיו קול ברמה. אנחנו כהכרת הטוב לחיילי המילואים שעזבו את חייהם, את העסקים, את המשפחות, את הכל בשביל באמת להיות במלחמה ולעזור כדי לשמור על עם ישראל. אנחנו כאן מעניקים קמפיין חינם לאותם עסקים שנפגעו, עסקים של חיילי מילואים. ובשבוע שעבר היה לנו פה עסק מעניין, שישראל הוא קיבל, אני אומר לך, שעתיים אחרי שהתחלנו את הקמפיין, הוא טוען שהוא קיבל 700 טלפונים בשעה וחצי. וואו. זאת אומרת, עם ישראל, וגם עכשיו. רוצה לתרום, רוצה להתגייס, רוצה לעזור ולסייע. והשבוע יש לנו את מיכאל. שלום מיכאל. שלום, ערב טוב. מיכאל דבוסקין, זה השם, נכון? כן, מיכאל דבוסקין, כן. דבוסקין. אז עכשיו אתם בבית, אתם נמצאים ברכבים, תעצרו שנייה, תקשיבו לסיפור מצמרר של אדם שעזב את הכל בשביל להיות במילואים כדי לעזור, והעסק שלו נפגע, ואנחנו רוצים לתת פה יד כהכרת הטוב. מיכאל, ספר לנו, כמה ימים היית במילואים במצטבר? במצטבר הייתי 262 ימים. אוי ובוי, המון. ישראל, אתה יכול לדמיין אותך, יום אחד אתה במילואים, אתה קורס. אני יום אחד, כמה? 260 שתיים. איך כל כך הרבה ימים? מה אתה עושה בצה"ל? אני רב-סרן מפקדה, גדוד שריון. אז אתה ממש לוחם בתוך העומק. אני גם לוחם, כן, גם הייתי בצפון, בגבול בהתחלה, מ7 לאוקטובר לצערי. והיינו כמעט, אני עשיתי במיוחד בגלל שנשארתי אחרי זה, כדי לסדר את כל הזיוות, כל הציוד, ולהכין למופעים הבאים. אז נשארתי במצטבר 200 יום, יצאתי להפוגה סדר גודל חודש ושבוע, והקפיצו אותנו בסבב שלישי בעזה, והייתי כמעט עד עכשיו בעזה. מה אתה אומר, איפה הייתם בעזה? אני לא יודע אם אפשר להגיד, בצירים הקרים. מה אתה אומר? עכשיו תסביר לי רגע, אם אתה יכול כן להצביע, אתה יודע, ישראל אוהב להתרגש וזה, יש רגע אחד דרמטי שאותו לא תשכח, גם מהצפון, גם מעזה, איזה רגע בלחימה, רגע קשה, רגע עוצמתי, רגע מכונן, משהו אחד ככה שנתחבר אליו? כן, בטח, כמובן, לצערי, נהרגו לנו 2 חיילים ונפצעו כמעט 18 חיילים. וואי. בעזה, בסבב האחרון, כן, זה אלחנן נולר ואייל אבניון, שבעצם החיילים, אחד הוא אמור להיות מ"פ, הוא הגיע חדש, וזה אייל, ואלחנן נולר, אני מכיר אותו כבר כמה שנים טובות. ואיך מעכלים כזה דבר? אם אפשר בכלל, זה הרי בום בוקס בלב. נכון, זה בוקס בלב, זה כאילו קיבלת מכת חשמל של 220 בתוך הלב. קשה, כואב הלב. איך זה קרה? תספר לנו ככה. אתה יכול להחזיר אותנו לתקרית הזו? תחזיר אותנו, כן, לרגעים האלה שאתה שם. אני אישית לא השתתפתי, כי התפקיד שלי זה הרוב תפקיד מנהלתי, אבל מנהלתי לוחם כמובן. מה שקרה בעצם שהכוח שלנו נכנס למבנה, ולידו חיפה עליו טנק, ובעצם אייל, אז הוא בעצם כיוון את הטנק לעמדה, ליד המבנה, והטנק עלה על המטען, וואו. 2 הרוגים וכמה 18 פצועים, וואו, מפחיד. צריך להבין כל פצוע זה פצוע. עולם שלם, זה המשפחה שלו, זה חלקם לא עלינו קטועי רגל, או אנשים שלא... מיכאל, דבר ראשון, ראשית כל, אנחנו רוצים לומר לך תודה. הנה, בצורה, אתה יודע, בצורה היהודית הפשוטה.
תודה, פשוט תודה בשם כל עם ישראל, בשם כולם, באמת, אתה אדם פרטי, שקט, בלי רעש, בלי צלצולים, לא חשבת שפעם תעלה בך לרדיו, ומעצמך עזבת את הכל, את המשפחה, עזבת את העסק שלך, אתה עצמאי, כבר נדבר על העסק, והכל בשביל להגן על עם ישראל, לתת יד, לעזור במערכה הזו, ועם ישראל, וגם ישראל כהן פה שלצידי, יחד עם עם ישראל, רוצים להגיד לך תודה. עכשיו תספר על העסק, יש לך עסק של ייעוץ משכנתאות, נכון? נכון, ואני רוצה להסביר למאזינים מילה וגם לישראל. כמעט כל מאזין לקח משכנתה בצורה כזו או אחרת. עכשיו, ניגש אליי, חבל שלא הכרתי אותך, אבל ניגש אליי לפני תקופה. יועץ משכנתאות, ואמר לי, תקשיב, בוא נעשה לך סימולציה, ובוא תראה שאני חוסך לך סכומים אדירים בלי כלום. דרך אגב, הוא עשה לי זה אפילו בחינם, רק כדי להראות לי איך אפשר בשנייה לעשות את זה. וכן, הוא עשה לי מחזור משכנתאות לשם העניין, והוא חסך לי, ישראל, באזור 45,000 שקלים, אתה יודע, זה לוקח כמה ימים תהליך מול הבנק, אתה צריך לחתום, אתה צריך לקבל אישור. בסוף זה כספים גדולים. אבל בלי... נכון, אולי הוא לעומת מיליון או 2 מיליון. זאת אומרת, היועץ משכנתאות, הידע שלו שווה לכם עשרות אלפי שקלים. זאת עובדה נתונה. ולא רק בעניין הזה, אתה רוצה משכנתה חדשה. טעות אחת שאתה עושה, אתה משלם אחר כך למשך עשרות שנים יותר כסף. יועץ משכנתאות חכם, כמוך, כן, יכול לגרום לכך, מיכאל, שאדם יחסוך לפעמים עשרות אלפי שקלים, לפעמים יותר, תלוי בגובה המשכנתה. עד כאן הסברתי נכון את המקצוע? נכון, רק דגש אחד, בדרך כלל אנחנו ניגשים ועושים את המחזור, בודקים את הכדאיות מעל 100,000 שקל ולא ב-40 כמו שעשו לך. לא, הוא אומר 40 חסכו. חסכו לי 40,000 שקל. חסכו לו 40, הוא בא, לא יודע מה, על 500,000. חסכו לי 45,000 שקלים, אמיתי, נקי. נכון, אתה צודק לגמרי. טוב, עכשיו תספר לנו על העסק שלך, אני רוצה מספר טלפון, אני רוצה איך להגיע אליך, ואני רוצה שעם ישראל יתחיל להפגיז בטלפונים מהרגע. להפגיז בטלפונים, זה קידוש השם, שאנחנו באים ואומרים תודה לבן אדם, אפילו תבדקו זכאות, תבדקו אם אתם יכולים, תבדקו, תתקשרו למיכאל, תטרידו לו את הטלפון. כמובן מותר להתקשר להגיד תודה. מיכאל, אתה רוצה לתת להסביר עליך ספציפית על העסק שלך, איך הוא עובד? כן, זה נשמח. אז יש לי את העסק שבניתי אותו לפני כמה שנים, שהוא נקרא MD יועצי משכנתאות. למעשה אנחנו עובדים בכל הארץ. המשרד שלנו ממוקם בחדרה, ואפשר לקבל גם מענה בחריש, אבל תכף אנחנו מגיעים לכל הארץ, כמו שאומרים, מקריית שמונה עד אילת. בדיוק, אז זה לא ממוקם בחדרה, זה בעצם גם אדם מאלעד יכול להתקשר עכשיו. בכלל, היום זה גם הפגישות, הרוב זה פגישות דרך הזום. בדיוק. טלפוניות, אז היום אחרי קורונה זה הכל השתתף. כן. מה שקורה בעצם, אז אנחנו מבצעים את כל הסוגי עסקאות, כולל ייעוץ חינם ראשוני כמובן, כולל הלוואות חוץ-בנקאיות, כולל כל מה שקשור למשכנתאות רגילות, מחיר למשתכן כמובן, מצורבים, הכל. איחוד הלוואות, עכשיו זה בעצם התקופה בגלל האינפלציה הגבוהה ואת העקב מלחמה, אז מלא אנשים נתקעו בקשיים, ונשמח לעזור, באמת. בקיצור, כל מה שקשור לכסף ולחסוך כסף, פשוט תרימו טלפון, גם בקניית דירה, בכל מה שקשור למשכנתאות, תרימו טלפון למיכאל, ועל הדרך תגידו לו גם תודה. בסדר? כמעט עוד מעט 300 ימים במילואים, אתם מבינים. עכשיו, באמת תהיה כנה איתנו, אוקיי? תהיה כן. העסק שלך נפגע בעקבות העובדה שהלכת למילואים? כן, כמובן, כן. לצערי כן, אבל עוד פעם, אני חושב, קודם כל רציתי להגיד לכם תודה לכם, לעם ישראל, על זה שאנחנו היינו בחזית, אבל בלי עורף אנחנו כלום. אז באמת, על כל העזרה, שמה שעזרתם לנו, מה שתמכתם בנו. וכמובן, לגבי העסק, אז כן, לצערי אז הוא נפגע, אבל אני אופטימי, ובאמת... אתה אופטימי, ואנחנו כאן כדי לעזור ולסייע, ועם ישראל מאחורינו. מיכאל, מה המספר הטלפון שאפשר להתקשר אליך? כמובן שמעכשיו, ממש, התשדיר שלך יתחיל לרוץ ברדיו, ביום, בלילה, בכל השעות. מה מספר הטלפון שלך? כן, אז מספר הטלפון שלי זה 058-576-7655. אני חוזר שוב, 058-576-7655.
שוב, אני חוזר על מספר הטלפון, אם אתם רוצים ייעוץ משכנתאות, לחסוך הרבה מאוד כסף, לא רק משכנתאות, כל מה שקשור למימון, להלוואות, חוץ בנקאיות, פנים בנקאיות, הכל בכל מכל כל, המומחה שלנו זה מיכאל, הטלפון שלו זה 058-576-7655. ישראל, אני נותן לך את השרביט להקריא גם את הטלפון. כן, חשוב מאוד, זכיתי, 058-576-7655. אני אקריא שוב, 058-576-7655, מצווה גדולה של כולנו כאן. מיכאל, תודה רבה לך. תודה לכם, תודה. תודה רבה.